לפתוח את יום העיון בנושא טכנולוגיות למידה. אז אנחנו מציעים פה איזשהו שוק של טכנולוגיות למידה. אני רואה שעדיין מצטרפים, אבל אנחנו בכל זאת נתחיל. אני אלי שמואלי ממיטל, אני רואה לא מעט פרצופים חדשים, אז אני בכל זאת אגיד כמה מילים גם על מיטל וגם על הנושא של יום העיון שאנחנו נציג היום, וכמובן את, בהמשך היום אנחנו נציג גם את הטכנולוגיות, את החברות שיציגו את הטכנולוגיות שלהם לאורך כל היום, ובמהלך היום גם ננסה לקיים איזושהי התנסות מרחוק, מקוונת כמובן, דרך הזום, בחלקים, בחדרים נפרדים, איזושהי התנסות ושאלות פתוחות בהפסקה. יום העיון הזה הוא מסורת ארוכה של מיטל. מיטל מקיימת את זה לאורך השנים, כשהכוונה המרכזית היא להביא טכנולוגיות למידה ולחשוף אותם למוסדות. זה מוביל אותנו בסופו של דבר לשימוש בטכנולוגיות, להסכמים שאנחנו מקדמים יחד, וגם לחבר אותם להסכמי קונסורציום ולסל הטכנולוגיות שלנו. היום חשבנו לקיים את המפגש הזה משלוש סיבות, לקיים אותו במועד הזה משלוש סיבות. אחת, כי פרסמנו את סל הטכנולוגיות לפני מספר ימים. רובכם ראיתם אותו, אני מאמין שקיבלתם אותו עם עלויות ועם הפרטים, ואני חושב שהוא סל מגוון ועשיר. ואנחנו מזמינים אתכם להשתמש בו. אנחנו עשינו כמה שינויים מהשנה מאוד משמעותיים, ואני חושב שכדאי, אנחנו נעבור עליהם היום, ואנחנו נלמד איך איך ליישם את הסל ואיך להרחיב אותו בעתיד וכו'. והמפגש, החלק השני של המפגש, או המטרה השנייה של המפגש, היא באמת לחשוף אתכם לטכנולוגיות למידה חדשות, כאלה שאנחנו לא מכירים וכאלה שנחשפנו להם לאחרונה. חלק מהם שולבו בסל, חלק מהם נכנסו רק בימים האחרונים, לפחות אנחנו מכירים אותם בתקופה האחרונה וחשבנו שנכון לחשוף את המוסדות לטכנולוגיות האלו. והמטרה היא באמת לתת פה איזשהו מענה לשני הנושאים האלה, ולנסות ולקדם את זה בנקודת זמן הזו, שכולכם מתמודדים עם השאלות האלו במוסדות להשכלה גבוהה. יש פה קבוצה מאוד גדולה של חברות שמציגה את הטכנולוגיות, שתציג את הטכנולוגיות שלהם היום, ואנחנו ביחד נלמד מה הטכנולוגיות מציעות. חלקם, כמו שאמרתי, בסל, חלקם האחר, אם לא בסל, אז נכניס אותם לסל, וזה יהיה בהמשך. אני רוצה להתחיל בכמה מילים על מיטל, ככה בקצרה, ובחלק השני של ההצגה שלי אני אדבר קצת על הסל ועל המאפיינים הייחודיים שלו בתקופה הזו. אז מי שלא מכיר את מיטל, מרכז ידע לטכנולוגיות למידה, יחידה שפועלת בין מוסדית, שפועלת לקדם את השימוש בטכנולוגיות למידה בקרב המוסדות להשכלה גבוהה. חברות במיטל 9 אוניברסיטאות ועוד כ-25 מכללות. אנחנו רואים יותר ויותר מכללות שמצטרפות למיטל, אנחנו מברכים על זה, אנחנו מנסים למצוא חבילה יותר מתאימה ורלוונטית למכללות, אבל אתם רואים את הרשימה, המספרים גדלים והקהילה גדלה, וחשוב לנו להרחיב את זה ובאמת לייצג את ה... את רוב המוסדות להשכלה גבוהה מול הגורמים הרלוונטיים, וגם כקהילת ידע בין מוסדית שמעבירה ומחליפה ידע. אלה הפעילויות המרכזיות שלנו. אנחנו מסתכלים על החלק העליון, שזה בעצם ליצור איזושהי קהילה מאוד מאוד רחבה וגדולה, שעובדת יחד. אנחנו תכף נראה את הקבוצות עבודה שכרגע זמינות במיטל. אתם מוזמנים כמובן להצטרף לחלק מהקבוצות האלו. יש צוותים מובילים ותכף נראה איזה שקף על הנושא הזה. טכנולוגיות למידה, שזה החלק המרכזי של המפגש היום, אנחנו כל היום נעסוק בנושא הזה ואנחנו נראה בהמשך את הטכנולוגיות הרלוונטיות. ופיתוח והדרכה שאנחנו מקדמים מאוד במיטל, המון הדרכות, ימי עיון, מפגשים וסדנאות שאנחנו מקיימים, ובעצם תומכים בקהילה הרחבה הזאת בצורה יותר אינטנסיבית לאורך כל השנה, בעיקר בתקופת הקורונה הנושא הזה תופס תאוצה ואנחנו מקדמים את זה מאוד במיטל. יש עוד שלושה תחומים שאני לא אכנס אליהם לגמרי, אבל נושא של תשתיות, ותכף נדב יגיד על זה מילה, נדב קובלרצ'יק יגיד על זה מילה, על התשתיות הזמינות לכם שאתם יכולים להשתמש בהם, סנדבוקס,
ופיתוחים משותפים. קבוצה שעוסקת בנושא של מחקר ומידע, אנחנו עומדים לקראת פרסום של ספר, הוצאנו קול קורא בנושא ספר שיעסוק בטכנולוגיות למידה, קול קורא שהוגשו אליו קרוב ל-30 מאמרים, כרגע אנחנו נמצאים בשלבים האחרונים של העריכה של הספר, ואני מקווה שהוא יצא לקראת סוף השנה או בתחילת שנה הבאה. ופרויקטים בינלאומיים, שזה נושא בפני עצמו מאוד מאוד רחב, אנחנו מיטל שותפה ל7 פרויקטים, ש5 פעילים, אנחנו כולם יודעים שהשנה הזאת קצת התעכבה מבחינת פרויקטים בינלאומיים, בעקבות הקולות קוראים והפרויקטים שיצאו מאירופה, ואני חושב שבפברואר ייפתחו עוד לא מעט פרויקטים, זה נושא שאנחנו מאוד רוצים לקדם אותו ביחד כקהילה, גם להביא את התוצרים של הפרויקטים האלה לכלל הקהילה שעוסקת בטכנולוגיות למידה, וגם להוציא ידע מאצלנו, גם עוזר במימון פעילויות וכו'. יש לא מעט פעילות סביב הנושא הזה, אנחנו נעדכן בהמשך איך אנחנו מקדמים את זה, ואני מקווה שיהיו קולות קוראים רלוונטיים בתקופה הקרובה שנוכל לקדם יחד. קצת על קבוצות העבודה שלנו, אלה הקבוצות הפעילות כרגע, בתקופה הזו במיטל, קבוצות של יחסית מספרים גדולים, אנחנו מדברים על 100-150 בכל קבוצה שכרגע פעילים במוסדות, ויש גם צוותים מובילים, כמו שאמרתי, במחקר ומידע, טכנופדגוגיה, זכויות יוצרים ולרנינג אנליטיקס. שני הנושאים האלה הזכרתי, זה ממש כרגע, אנחנו מגבשים איזשהו מסמך בנושא לרנינג אנליטיקס ולנסות לראות איך אנחנו יכולים לאסוף יותר ויותר מידע סביב הפעילות המקוונת, שהיום היא עברה לפורמט המקוון יותר ויותר, ואנחנו רוצים לדעת איך אנחנו יכולים לעזור, איזה כלים אפשר לתת למרצה, איזה כלים להנהלות, אולי גם לסטודנטים, וזה נושא מאוד מאוד משמעותי. זכויות יוצרים, אנחנו ניכנס אליו ממש בהקדם, גם זה נושא שעומד על הפרק, וכל אחד מהצוותים האלה מרכז סביבו קבוצה של מובילים, ואנחנו מגבשים פה גם מסמכים וגם פתרונות ורעיונות. זה הצוותים, רשימה של הימי עיון והמפגשים שלנו, אנחנו מקיימים בין 3-4 מפגשים בחודש עבור המוסדות להשכלה גבוהה, חלקם פתוחים, חלקם פחות, חלקם פתוחים לקהל הרחב, חלקם חברי מיטל, אבל בגדול יש לא מעט מפגשים שמיטל מקדמת. ואני עובר לנושא השלישי, שהוא סל הטכנולוגיות של מיטל. אנחנו כרגע רואים את החברות בסל. יש לנו כ-30 חברות שנמצאות בסל הטכנולוגיות. אנחנו ריכזנו פה את רובן, לא כולן. והנושא הזה הוא נושא שהוא מתפתח במיטל לאורך השנים האחרונות. אנחנו התחלנו עם סל מאוד מצומצם לפני 5 שנים. והיום אנחנו רואים היקפים מאוד מאוד גדולים של הסל הזה והפעילות שלו. והכוונה בסל הזה, אני רוצה להדגיש את זה, הכוונה היא לא ליצור פה איזשהו תחנת ממכר או איזשהו יחידת רכש. זה פחות מעניין אותנו. זה הפועל היוצא של זה אולי, וזה בעצם מאפשר למוסדות איזשהו קלות בהזמנת הטכנולוגיות, אבל הרעיון הוא שבעצם הסל הזה הוא מביא את המקצועיות של מיטל, הוא אוסף את הנתונים או את הצרכים של המוסדות, הוא מרכז אותם והוא בוחן אותם בעיניים מקצועיות של הצוות הטכני שלנו, הצוות הטכנופדגוגי, ישי, נדב, אמנואל, עכשיו הצטרפה מיכל שכרגע קידמה את כל יום העיון הזה, ונמצאת איתנו כאן גם מיכל, ראיתם אותה ושמעתם אותה קודם, ואפרת, וזה צוות מקצועי שאוסף מהמוסדות את הנתונים ואת הצרכים שלו, את הצרכים הטכנו-פדגוגיים, ולאחר מכן בעצם מגבש את הסל. אנחנו גם היינו רוצים להרחיב את זה לסקירות טכנולוגיות על הטכנולוגיות האלה, case study וכולי, כדי שזה לא יהיה רק רכש, כי הרכש הוא מרכיב אחד בכל הנושא הזה, הרכש, העלויות, ההוזלה המשותפת וכו', אבל יש המון תהליך מאוד מורכב עד לגיבוש של הסל הזה, וחשוב לי שנבין שמיטל נמצאת בעיקר שם בצורך הטכנופדגוגי.
אני עכשיו עובר לסל הטכנולוגיות, אני רוצה להציג את מה הוא כולל היום, הסל שלנו. מיטל, כמו שאמרנו, מפעילה את הסל הזה עבור המוסדות להשכלה גבוהה, מציעה להם שימושים, גם בתשתיות וגם בכלים טכנולוגיים להעשרת הלמידה וההוראה. זה חלק מהסדר יום שלנו, אנחנו עושים את זה המון שנים, ואנחנו, כמו שאמרתי, הסל בחמש שנים האחרונות גדל בצורה מאוד מאוד משמעותית, ותופס כיוונים שאנחנו בוחנים את הצרכים של המוסדות, ובהתאם לזה מגבשים את הסל. אז כמו שאמרנו, התאמת הכלים, הכלי לצורכי המוסדות, תרומתו לשיפור ההוראה והלמידה, אלה הדברים המרכזיים והחשובים בעיקר, החשובים ביותר בנושא של גיבוש הסל. אנחנו עושים המלצות מקצועיות של צוות מיטל, הזכרתי את זה קודם, אבל אנחנו גם עושים לא מעט המלצות שמגיעות מהמוסדות, וזה מאוד חשוב להדגיש. חלק גדול מהצרכים של הסל הזה וחלק גדול מהטכנולוגיות שנציג במהלך היום, באות מכם. מישהו התנסה בכלי מוצלח, או מישהו מחפש צורך פדגוגי למשהו, לאיזשהו צורך במוסד, זה מגיע אלינו ואנחנו בוחנים את הדברים. או מתבססים על הניסיון שלכם, או בוחנים את זה בכלים שלנו, ורק לאחר, רק אחרי השלבים האלו אנחנו מכניסים את זה לאיזשהו פעילות, או משלבים את זה בסל בצורה, באיזשהו מנגנון של תכף מגביר אותו. אבל ההמלצות שמגיעות מהמוסדות זה נושא מאוד מאוד חשוב לנו, ואנחנו מעודדים אותו ומקווים שאתם תפעילו אותו יותר ויותר. יש גם את מיכל היום שהצטרפה למיטל האחרונה, הזכרתי קודם, אני מזכיר עכשיו, היא תרכז את נושא הטכנולוגיות למידה, את נושא הטכנולוגיות, ואתם יכולים כמובן להיעזר בה. זה גם תמיד מוביל לאיזשהו פיילוט או איזושהי התנסות בכלי, אם זה התנסות שלכם או התנסות שלנו, ורק לאחר מכן אנחנו משלבים אותו בסל. אז זה הסל. אנחנו תמיד מזכירים את הסכמי הקונסורציום. אני חושב שהסכמי הקונסורציום זה נושא מאוד משמעותי בסל הזה, כי בזה שאנחנו כמיטל מייצגים את המוסדות ובעצם פונים לחברות כדי לקבל איזשהו שימוש בטכנולוגיה, אחרי שהחלטנו שהיא מתאימה, אנחנו מגבשים פה הסכם קונסורציום, וההסכם הזה, יש לו כמה עקרונות. הוא קודם כל, אנחנו רוצים כמובן לשלב אותו בסל של מיטל. אנחנו מתחילים בהסכמים האלה בדרך כלל בהיקפים קטנים לכלל המוסדות. אנחנו לא מתחילים מכל ההשכלה הגבוהה או מעשרות מוסדות או כל האוניברסיטאות או כל המכללות, אלא מסבירים את זה שתמיד מתחילים בין שניים, שלושה מוסדות, והפוטנציאל גידול הוא מאוד משמעותי. ובסופו של דבר אני יכול לספר על התהליך הזה שכבר עבד כמה שנים, שיש טכנולוגיות שהתחילו ממוסד אחד, שניים, והגיעו היום לכמעט כל המוסדות, או לפחות 10 מוסדות. יש לנו את זה במודל, ויש לנו את זה באוריג'ינליטי, ויש לנו את זה בעוד כלים. אנחנו רואים יותר ויותר כלים שמתחילים בקטן וגדלים תוך כדי תנועה. חשוב מאוד שההסכם הזה יהיה בעלויות מוזלות. לפעמים אתם, אני חושב שמה שבסופו של דבר קורה פה, כשאנחנו יוצרים את ההסכם, אנחנו כמובן מתעקשים על ההוזלה הזאת, אבל גם לפעמים מגיעים אליכם חברות, ומכיוון שאתם חלק ממיטל או חלק מההסכם, אז הם כבר מכילים עליכם את העלויות האלה. גם אם זה לא מגיע דרכנו ישירות, העלויות האלה לא מעט, או בחלק גדול מהמקרים, גם משפיעות על ההסכמים הישירים בין המוסד לזה. אנחנו כמובן מעדיפים שהסכמי הקונסורציום יהיו דרכנו. מי שמתחבר להסכם הזה שמיטל מגבשת, גם כדאי מאוד שיהיה חלק מזה. אז החיבור למיטל נותן כוח להסכמי הקונסורציום האלו. אני אומר את זה בצורה מאוד ברורה, שזה win-win מכל הבחינות. דרך אגב, כמובן גם מהבחינה של המוסדות וגם מהבחינה של החברות. אנחנו עושים גם את הגבייה וגם את הרכש וגם את כל התהליך, כל הפרוצדורה המאוד מציקה הזאת, אבל יש כוח לקונסורציום הזה, ואני חושב שכדאי שאנחנו נבין שכדאי לחזק אותו. כמו שאמרתי, אנחנו גדלים בכל שנה, וככל שנגדל האפקטיביות של הרעיון הזה של הסכמי קונסורציום וסל הטכנולוגיות של מיטל יהיה מאוד משמעותי למוסדות. השנה הכנסנו משהו שאני חושב שהוא במידה מסוימת מהפכה.
אשכול ספקים. מכיוון שהסל מורכב, אשכול ספקים, מכיוון שהסל מורכב בצורה שהוא מאפשר גם לחברות להציע את הכלים שלהם בצורה פתוחה ופתוחה למוסדות, וגם מכיוון שאנחנו רוצים שלמוסד תהיה בחירה, אנחנו החלטנו על לגבש איזשהו הסכם של אשכול ספקים. ההסכם הזה מקובל על ידי ועדת, על ועדת המכרזים של מיטה, לפי, של מחבה, עם עקרונות מאוד ברורים, ואנחנו מנסים ליצור את האשכולות האלו, שהמרכיבים שלהם כאלה, גיבוש ההסכם מסגרת של מיטל, מציע פתרון לכלים דומים. זאת אומרת, אם יש לנו סביב נושא של מודל, שלוש חברות שנותנות תמיכה, אני מכניס את כולם לאשכול אחד. ואז לחברות האלו יש את היכולת להציע, לכולם יש הזדמנות להציע את הכלי, ומצד שני המוסד יכול לבחור. זה דרך אגב בניגוד לרעיון של מכרז, שהיה מחייב את כולנו להשתמש עם טכנולוגיה אחת מתוך השלוש, וכולנו היינו צריכים ללכת רק לפתרונות מאוד מצומצמים. האשכול הזה מאפשר גמישות תחת התחומים, אני מנסה להסביר אותו כי הוא חדש לנו, אנחנו רק פרסמנו את הסל רק אחרי שהאשכול הזה נכנס לתוקף, ואנחנו רואים שהחלוקה, ומה שעשינו, העקרונות של האשכול הזה זה חלוקה לתחומי פעילות, זאת אומרת כמו שהזכרתי, מודל, וידאו, למידה סינכרונית וכו', ובכל תחום אנחנו מציעים מספר טכנולוגיות, עד שלוש חברות, לא עד, זה משלוש חברות, אנחנו מציעים לפעמים במקרים מסוימים גם ארבע וחמש אפשרויות, אבל זה נותן גמישות מאוד גדולה למוסדות. קריטריונים אחידים שאנחנו מגדירים במיטל בהסכם המסגרת, זאת אומרת שחשוב שכל החברות יעמדו בקריטריונים אחידים, לתת להם הזדמנות שווה, ומיטל מציעה למוסדות בסל התכנות אשכול הספקים באופן שווה שמאפשר למוסדות בחירה. הבחירה למוסד היא מאוד חשובה, זה מאפשר גמישות מאוד גדולה, ואני חושב שזה במידה מסוימת, לא נגיד מהפכה, אבל זה נותן פה גמישות מאוד מאוד גדולה למוסדות, ומאפשר פה גם לנו להיות הוגנים מול החוק, להיות הוגנים מול החברות שמציעות את הכלים שלהם, ולהיות הוגנים מול המוסדות שמאפשרים להם בחירה. מבחינת החברות, ההתקשרות המוסד והחברה מתבצעת באמצעות מיטל, כל חברה שתעמוד בדרישות המסגרת ותבקש להצטרף, תיבחן על ידי מיטל בהתאם לקריטריונים, והבדיקה של המאפיינים הטכניים, כמובן שהחברות צריכות לעמוד בצרכים ובהגדרות של המסגרת, והתנסות למוסדות בכלים וקיום של פיילוט בכל מוצר, זה דברים שהזכרנו את זה גם קודם, והם די טריוויאליים, בסופו של דבר זה צריך להיות כלי שמתאים לנו, וזה נותן הזדמנות שווה לחברות. אז זה יש כל הספקים, וזה ממש נכנס בחודש האחרון. אנחנו פרסמנו את הסל אחרי שקיבלנו, גיבשנו לא מעט אשכולות, ותכף אני אציג את זה בטבלה. ואני חושב שזה נותן לנו גמישות מאוד מאוד גדולה. מול החוק מצד אחד, שאנחנו מחויבים לעמוד בו, זה פותר למוסדות המון כאב ראש של מכרזים שהם צריכים לעשות. אני שומע מישהו ברקע, אם יש שאלות, אפשר לענות לזה. אני יכול, אם יש שאלות לגבי הסל והאשכול, אני אשמח לענות, כי אני חושב שזה נושא שהוא חשוב לכולם. ניר וטל, אתם, המיקרופון שלכם פתוח. כן, וזה הסל. זה הסל תשפ"א ל-2021. אני חושב שכמו שאתם רואים וכמו שהצגתי, חילקנו את זה לתחומים. כל תחום הוא מבחינתנו איזשהו אשכול. פתרונות המודל, וידאו פלטפורם, פתרונות וידאו, נושא של קלאוד שנכנס לאחרונה ותופס תאוצה, הנושא של זום, וויבקס, ניורו, זה עוד שלושה כלים שנמצאים בסל הזה ומאפשרים בחירה למוסדות במסגרת הפעילות של הסינכרונית. עוד תחומים שכרגע נמצאים בפעילות של מיטל ואני חושב שתופסים תאוצה יותר ויותר, זה גם מפעת, והכנסנו עוד שניים, שלושה כלים נוספים, אבל אתם רואים פה, אתם רואים את הרשימה,
של כל התמלול, אז שחררנו פה איזשהו סבר בקבוק מאוד מאוד גדול שהיה למוסדות, שהיו נאלצו לפני כן לעשות מכרזים, והיום האפשרות הזאת פותחת את היכולת להשתמש ביותר כלים, ובהתאם להסכם שלנו איתם, וזה פתר פה הרבה בעיות, אני חושב לפחות לשלושה מוסדות שהיו, שממש עצרנו את הפעילות מול אחת החברות פה, כי היינו צריכים למצוא את הפתרון של האשכול. אורג'ינליטי שפעילה בלא מעט מוסדות, הכנסנו גם את אורקונד השנה, נטקראפט נכנסה, ווקלאפ שאנחנו נראה אותם חברה שמסייעת לטכנולוגיות, בעצם למעורבות בלמידה, engagement, מה שנקרא, אינטראקציה בין לומדים ומתלבשת בעצם על, על פעילות הלמידה במודל, עם איזושהי התממשקות, כלי מאוד מעניין, הכנסנו אותו השנה, חברה מחול, אורקון גם מחול, ואני חושב שאתם רואים פה, נושא המבחנים נמצא פה, אנחנו בוחנים אותו, זה ongoing project אצלנו, אנחנו רוצים, אנחנו נעשה מפגש יהודי לנושא הזה, אני יודע שכולם איכשהו מעוניינים בתחום הזה, אז אני חשוב לי שאנחנו ציינו את זה פה, אנחנו נצטרך לתת לו פתרון טיפה יותר אלגנטי, כי כולם נמצאים באיזושהי בדיקה ואיזשהו פתרונות לא מושלמים, אז אנחנו מנסים לראות איך אנחנו נותנים פתרונות, שהם פתרונות, אני חושב שהם באים משני הקצוות, הערכה והערכה מהצוות וחלופית וכל הכלים שיש במודל להערכה וכולי, ועד הנושא של פרוקטורינג ולמידה של מבחנים יותר מפוקחים, או מפוקחים לצורך הזה, ואני חושב שהנושא הזה דורש איזשהו מפגש נוסף כדי לראות איזה כלים אנחנו יכולים להוציא מזה. אנחנו פתחנו פה עוד תחום שאני חושב שכדאי תהיו מודעים לו, גם למדעים מדויקים וגם לתוכן. אז אנחנו ננסה להרחיב את התחום הזה, כי אנחנו מזהים שיש פה צרכים נוספים שמדעים מדויקים, מתמטיקות זקוקים לו, ואנחנו ננסה להרחיב את התחומים האלו, תוך כדי תנועה כמובן. קלטורה נכנסה השנה, פנופטו הייתה עוד קודם, קלטורה כבר נכנסה לפחות למוסד אחד, וכבר יש פה איזו דריסת רגל של פתרון. הכנסנו עוד שניים סביב התחום הזה, ואני חושב שהנושא הזה הוא משולב לפעמים עם זום ויוצרים פה איזשהו חיבורים בטכנולוגיות ואפשר ללמוד את זה. אנחנו בסל נצרף גם רשימה של כלים חינמיים שאנחנו מזהים אותם ואתם תהיה לכם נגישות אליהם או גישה אליהם. וזהו, זה בגדול נושא הסל. אני הייתי רוצה אחד, נדב איתנו, רק לוודא. כן, אלי. כן, נדב איתנו. אני רוצה רק, לפני שנדב מציג לרגע איזשהו, את האתר שלנו, שתראו איזה עוד כלים יש לכם ומה אתם יכולים להשתמש, אני רוצה לדעת אם יש שאלות בנושא הסל. שכל הספקים או כל נושא שהזכרנו קודם, אז אתם מוזמנים לפתוח מיקרופון בקצרה ולשאול. כן, בוקר טוב. אני רואה כניסה של טימס גם כן, האם תהיה התייחסות לזה? אני חושב, גם לזה תהיה התייחסות. כמו שאמרתי, המינימום שהגדרנו כרגע זה שלוש חברות שיש לנו את ההסכמים איתן. טימס בא מכיוון קצת אחר, אבל גם הוא יופיע איכשהו בסל, כי בחלק מהמוסדות הם יכולים להשתמש בזה בהתאם להסכמים הרחבים שלהם. אז זה עוד כלי שאפשר כמובן להשתמש. באתר שלנו, דרך אגב, אנחנו מפרסמים את כל הכלים, לא רק את הסל שהצגתי כרגע, את כל הכלים, ועשינו את זה מתחילת הקורונה, את כל הכלים מזמינים למוסדות. אני גם אומר, באופן כללי, כל מי שיש לו, גם מהמוסדות וגם מהחברות, איזשהו כלי, והוא לא מופיע פה, יש לי לפחות עוד 4-5 כלים שלא נכנסו לסל מכל מיני סיבות, של לא, לא הספקנו לגבש את כל ההסכמים סביבה, כמובן שאנחנו מזמינים אתכם לפנות אלינו ולהציע כלים. עוד שאלות? אלי, אני רציתי לשאול לגבי כל
ספקים שמציעים בעצם שירותי תמלול וכתוביות, אני ניסיתי ליצור איזושהי טבלה שמשווה בין המחירים, בין הספקים השונים, ופשוט השפה שהם משתמשים בה כדי להציג את המחירים היא שונה מספק לספק. חשבתי אולי אפשר ליצור איזושהי טרמינולוגיה שהיא מובנת ומקובלת, וכולם יציגו על אותו בסיס. כי קצת קשה להשוות ביניהם, הם משתמשים במונחים אחרים, ואז יש ספק שפורט את המחיר לכמה רכיבים, ואז בעצם יש קושי להבין אם מקבלים את אותו השירות, ומה המחיר לאותו שירות אצל כל הספקים. כן, אני מסכים איתך, יש פה איזשהו אתגר. אנחנו, כשאני הגשתי, אני סתם מספר על אחרי הקלעים שלנו, כשהגשתי את סל הטכנולוגיות או את השכול ספקים של התמלול, אז באמת היה לי אתגר מאוד קשה לנסות ליצור את המכנה המשותף המינימלי. כן הצלחתי איכשהו, כי אחרת הוועדה לא הייתה מאשרת את זה, אבל אני מסכים איתך שיש פה בעיה. אני גם רוצה לציין שיש פה שונות מאוד גדולה בפתרונות תמלול. יש את היכולות האוטומטיות עם הצד האנושי, ויש פה, יש פה איזושהי שונות. אנחנו ניסינו לציין את הכל בסל הזה, אבל אני מסכים שצריך לנסות למצוא איזשהו מכנה משותף, לפחות שאנחנו נדע. יש פה איזה מינימום משותף של תמלול, של שעת תמלול עבור מוסד, ועל זה מלבישים את הכלים הטכנולוגיים האוטומטיים ואת התוספת האנושית וכו', אבל יש פה מינימום משותף שאנחנו נצלחנו ליצור, הוא גם מופיע בסל, ומפה צריך לראות איך אנחנו יכולים להרחיב את זה. כן, תודה. עוד שאלות? כן, אז עוד שני דברים. אנחנו עוברים רגע לנדב. אנחנו את כל הסל מנסים לעשות בצורה אוטומטית, גם את ההזמנה של ההצעות מחיר. אז יש טופס באתר, וכל דף פה מוביל, כל טכנולוגיה שאתם רואים, וגם באתר עצמו, יש לנו איזשהו טופס. אולי מיכל תראי את זה לרגע, ונדב עוד שנייה אליך. אין בעיה. את הטופס שאתם דרכו, אנחנו מבקשים שדרכו תזמינו את כל ההצעות מחיר, ומשם נתחיל את התהליך רכיש. נדב, אתה יכול לראות את זה? אתה עם האתר כבר פתוח? כן, אני יכול. כשאני אכנס, פשוט יציג, כן. בהתחלה, כן. אין בעיה. אוקיי. Okay. טוב, שלום לכולם. אז כפי שאלי אמר, אני באמת אתחיל עם לסגור את הפינה הזאת של הטופס, אבל גם יראה לכם עוד כמה אנקדוטות קטנות של הכלים שעלו במצגת, כדי שתוכלו לראות אותם בפועל, איפה הם נמצאים ומה זמין לכם. זה יהיה ממש קצר. נתחיל אבל קודם באמת עם הסל טכנולוגיות, אני פה באתר. מי שלא חבר במיטל ולא מכיר, אז הדברים נמצאים פה באתר של מיטל, מיטל IUCC-ICIL, זה האתר, אבל גם פשוט מחפשים מיטל בגוגל ומגיעים. אז מהתפריט, סל טכנולוגיות, יש לנו פה את החברות, סידרנו אותן בצורה יותר מוצלחת, בטאבים, כדי שאפשר ממש להישאר באותו עמוד ו... לראות, לא צריך לגלול ולמצוא את החברות, ולמעשה כל חברה יש לה מידע נוסף, ויש לנו את טופס ההתעניינות בכל מקום. בטופס יש להזין פרטים אישיים, ואז לבחור את המוסד. כמובן, אני חושב שאולי גם אלי ציין את זה, ההסכמים פה תפורים לחברי מיטל, ומי שלא חבר מידע גם כמובן יכול לפנות ולנסות להתקשר, אבל זה דרך טיפול שונה קצת. ואני בוחר איזשהו מוסד, בוחר אחד מהתחומים, תחום שקרוב לליבי המודל, כמו שאתם מכירים, ואז אפשר לבחור את אחת מהחברות, ובכל חברה יש לנו את התוכניות המאוד מסוימות שהיא מציעה. כמובן, הקפדנו לשמור על שפה אחידה בפרמטרים, בקריטריונים, כשעשינו השוואות בין חברות והצענו את זה, וגם אני מתחבר עם ההערה האחרונה שהייתה,
אנחנו מדי פעם עושים סקירות טכנולוגיות, ואני תכף אראה אחת, ואחת המטרות שלנו זה להגיע לשפה אחידה, כי כל טכנולוגיה לפעמים מציעה תכונות שונות ותמחור שונה, ותפיסות עולם שונות. אז זה בהחלט אתגר, וזה גם חלק מהמסע ומתן שלנו לפעמים איתם, שגם יוצר איזשהו עיכוב. לפעמים אתם מאוד מאוד רוצים להתקשר עם איזו טכנולוגיה חדשה, והיא לא תמיד מצליחה לדבר בשפה שהגדרנו לעצמנו, אז זה לוקח לפעמים את הזמן של זה. אז אנחנו גם קצת נצלים על העיכוב המסוים הזה שקורה. אז אוקיי, אז זה הנושא של הסל שסגרנו. אני רוצה לחשוף אתכם לאיזשהו מקום שחלק מכירים, חלק לא. אנחנו מדי פעם מציגים את זה במפגשים שלנו, זה האזור המשותף, שבו אנחנו מעלים כלים ופיתוחים שנוצרו במוסדות השנים, החברים במיטל, והוצגו בימי עיון ושותפו עם הקהילה. אז למעשה כמעט לכל כלי יש את המצגת שלו ואת הקישור להורדה. זה בדרך כלל כלים או תוספים שאפשר לחבר למערכות שלכם. הרבה דברים פה הם סביב המערכת הוראה למידה מודל, אבל גם יש דברים שעומדים בפני עצמם. וזה מקפיץ אותי, אני חושב, לנושא הבא. יש לנו אתר, הרבה שנים הוא היה תחת השם Sandbox, החלפנו לו את השם ושדרגנו אותו. זה מודל טריינינג לתרגול והתנסות בטכנולוגיות שמופיעות בסל, וגם טכנולוגיות שעדיין לא מופיעות בסל, דברים שלפחות מתממשקים עם המודל, אנחנו מתקינים אותם פה, בוחנים אותם. יש לכל המוסדות גישה לאתר הזה, יש פה ממש רשומים לפי דעתי נציגים בכל מיני ממדים, גם מסגל אקדמי, גם מרצים, צוותים לתמיכה והוראה מתוקשבת, אנשי פיתוח, ממש מכל מוסד רשומים פה. מי שלא כמובן מוזמן להירשם למערכת ונאשר אותו. ובתוך המערכת עצמה יש קורסים, מרחבי הוראה כאלה, שהם בכל אחד יש איזושהי טכנולוגיה שבה אפשר להתנסות. יש גם קורסים שקשורים להדרכות ולימי עיון שלנו בנוסף. אז זאת פורמה מאוד חשובה להכיר. אני ממשיך הלאה, בוא נראה. הרבה שנים אנחנו מציעים בתחום של המתמטיקה ארגז חול להתנסות בתחום התרגול. אז יש איזושהי פלטפורמה שקוראים לה סטאק, שהיא נמצאת פה באחד הקורסים. כל מי שבפקולטות למתמטיקה ואולי הנדסות, שזה היה רלוונטי אליו, הצטרף לימי עיון ולקבוצות עבודה, כבר אני מניח רשום פה. מי שלא מכיר את זה, מוזמן לפנות אלינו להצטרף, ונוכל להכניס אותו כדי שיוכל להתנסות בסטאק. הסטאק פעיל בבן גוריון ובר אילן במידה רבה, ולאחרונה הוספנו עוד שרת, רגע, עוד שרת של תרגול מתמטיקה, שיש ניסיון טוב שלו בטכניון, ויש לנו עכשיו טכניון ומיטל עושים איזשהו שיתוף פעולה בלהחזיק שרת מרכזי כזה במיטל, ולחבר אליו מוסדות שמעוניינים לשלב תרגול מתמטיקה בקורסים שלהם, קורסי מבואות, קורסים בהנדסות במתמטיקה. אז גם זה שרת שזמין. בדרך כלל זה תרגולים שמשובצים, אפשר לשבץ אותם בתוך קורס של מודל, או גם עומדים בפני עצמם, בלי קשר למודל. ניתן לייצר כיתות ולהכניס לשם סטודנטים, וקיים מאגר מאוד גדול של שאלות שזמין כעת. אז מתמטיקה, אמרתי, כן, גם את הסטאג, גם את הוורבורג, דבר כלים שעומדים להתנסות. ואני קופץ לדבר האחרון שאני רוצה להציג, זה שאנחנו מדי פעם, בהקשר לסל, אבל גם בהקשר לנושאים שאתם מעלים, עושים סקירה טכנולוגית, וסקירות טכנולוגיות מקיפות תחומים מסוימים, בהם אנחנו בודקים שירותים, פלטפורמות, כלים באותו תחום, מנסים לנרמל את כולם לשי טבלה וסטנדרטים ששפה שיכולה לעזור לכולנו להבין ולהשוות אחד עם השני. ופה אני נותן דוגמה למשהו שעשינו לפני כמה חודשים, בתחילת התקופה שבה נדרשנו להגביר בצורה משמעותית את כל הלמידה הסינכרונית. אז בחנו מספר כלים, אנחנו כל הזמן מעדכנים, יש לנו
קשר בדרך כלל ישיר עם הגופים האלה, עם החברות, מדי פעם יוצא שיפור, שכלול, אנחנו בדרך כלל ערנים לזה, לפעמים מתזכרים אותנו שאחד מהגורמים שיפר משהו, אנחנו מעדכנים בטבלה, אז זה כלים שאתם יכולים תמיד לחזור אליהם, יש לנו את זה בתחום הוידאו, בתחום הפרוקטורינג, בתחום מה שאתם רואים כרגע, למידה סינכרונית, אנחנו נעשה עוד מעט אחד בתמלול, ועוד דברים שאתם מוצאים בסל. זהו, השתדלתי להיות יחסית קצר עם העניין הזה, אני מקווה שהספקתי להקיף כמה דברים שרלוונטיים אליכם ושאלי הציג בסל. אני חושב... אדם, אולי פיקששתי ברשותך, איך אני יכול לקבל גישה לקובץ הזה? אוקיי, נכון. אז תמיד הם הוצגו הקבצים האלה בשם מפגשים, אז יש לנו באתר אירועים, אבל... אולי אני חושב שאני... הוספנו את זה, נדב, הוספנו את זה לסל, נכון? בכלל, הוספנו את זה לסל הטכנולוגיות בחלק הטכנולוגי. בכל תחום. יש לנו, כן, יש לנו גם בלמידה, נכון, יש לנו את זה בסל טכנולוגיות, באתר, איפה שהראית, אפשר להיכנס לשם ולראות את ההשוואה. יש, זאת אומרת, יש באתר גישה לקובץ. נכון. אני אחפש את זה, תודה. לכל הקבצים. יש כמה טבלאות כאלה, כמה מטריצות של השוואות. זה בעצם סקירות שאנחנו מקדמים לאורך השנים בהתאם לצרכים של המוסדות. זה חלק מהנושאים שאני הזכרתי, שאנחנו כמובן גם את הסקירות וגם את ההתנסות וכו'. עוד שאלות, אנחנו רוצים לעבור למפגש, להצגת החברות. אז אם יש עוד שאלות, זה הזמן. אוקיי, ואני מזכיר שאנחנו נעבור ברצף... חברה, חברה, אנחנו ניתן, יש בערך 15 דקות לכל חברה, ובהפסקת הצהריים אנחנו נתפזר לחדרים, שבכל חדר תהיה חברה, ואפשר יהיה להציג או הצגה קצרה של הטכנולוגיה, או שאלות ותשובות, אתם מוזמנים להיכנס ולשוטט בין החדרים, אנחנו נפתח את זה, נעשה ברקע, נעשה איזושהי חלוקה של החדרים,